לא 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 לא, אבא קריר ועטף צהוב. שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים. די לצפצף, כוסים שלך, אני באמצע סרטון. גם כן שכונה. אני מצלם סרטונים קצרים ינעל אבוק. קיצור, אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. בן זונה עם הצפצוף הרס לי את כל המחשבה. נראה לי יש לי אירוע מוחי. תביא לי ערק אשכוליות. לא משנה, זה היה אילתורים. מה שאני מנסה להגיד זה שיש לי מדפסת מדברת. באמת זה, אנחנו בעתיד, יש לי מדפסת מדברת, נשבע לכם. אני מדפיס, ואז זה אומר, מתחיל בהדפסה. ואז שזה מסיים להדפיס, אז זה אומר, הדפסה הסתיימה בהצלחה. גם אם זה לא הסתיים בהצלחה, גם אם היה בעיה, והדף נתקע וזה הדפיס ככה שורה, את כל השורות על אותה שורה. נהיה פס עבה כזה, ואז הוא אומר לי, הדפסה הסתיימה בהצלחה. איזה הצלחה, שקרן. קיצור, פעם התפסתי מלא מסמכים, מלא מסמכים, וזה חפר לי במוח. בסוף, אחרי זה הלכתי לשירותים, מרוב שזה יושב לי במוח, אז אמרתי, מתחיל בהפרשה! ואז שסיימתי להוריד שחקן כדורסל גבוה לבריכה, כי זה היה יום חמישי ויש משחק של מכבי, אז אמרתי, הפרשה הסתיימה כהצלחה! לא משנה, ראיתי טלוויזיה והכתב אמר לשדרנית, תודה מיכל, ואז היא אמרה, שמי דורית. סתם, זה היה חלום. אחרי זה חלמתי שאחותי זורקת אותי, היא אמרה שהיא לא רוצה להיות יותר אחותי. אבל היא אמרה שהיא רוצה שנשאר בני דודים. אחרי זה היה אתלטיקה קלה וריצת נשים, כולם רצו מקדימה ואחת הסתרחה מאחור. אז אמרתי, חכו לי, זה לא פרי, חכו לי. זה לא הוגן, זה כמו שישראל בכדורגל, ישחקו ישראל נגד ארגנטינה, זה לא כוחות. אז יוסי בניון יגיד, אפ, אפ, לא כוחות, תביאו את מסי. לא משנה. שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. אתם יודעים מה ראיתי היום שזעזע את עולמי? ראיתי תינוק עם משקפיים. תינוק חמוד שוכב בעגלה עם פאקינג משקפיים על החותם. איך זה יכול להיות? זה לא הגיוני בכלל. נראה לי ההורים שלו חולי נפש, שמו לו משקפיים לקישוט. הם חפשים צומי שיסתכלו עליו. לא יכול להיות שהתינוק באמת סובל מבעיות ראייה. איך אפשר להבחן את זה אצל תינוק? הרי איך עושים בדיקת ראייה? מה עושים בבדיקת ראייה? אתה הולך לרופא, הוא אומר לך איזה עוד זאת? ג' איזה עוד זאת? ל' ואז הוא אומר, לא, זה A ו-W, אתה אדוני זקוק למשקפיים. ככה מאבחנים בעיות ראייה. איך תעשה את הבדיקה הזאת לתינוק? הוא לא יודע אותיות עדיין. הוא לא יודע לדבר אפילו, הוא לא יכול להגיד את האותיות שהוא לא יודע. מה תינוק יודע? רק לירר, למלא את החיתול שלו בכל טוב, בכל רוע, ולפלוט, שזה מילה חמודה ללהקי. התינוק מקי, הוא לא פולט. התינוק לא חמוד, הוא מגיל. תביא סחבה, רוחמה. הוא סמק. הורים חולי נפש. התינוק לא סובל מבעיות ראייה, זה הורים סובלים מבעיות נפשיות. עוד שניים ישימו לו סיגריה בפה, יגידו לו לנהוג הביתה בסופת הגשמים, שזה כמו סופת שלגים, רק עם טמפרטורה חמה יותר. ואז התינוק ישן את הסיגריה, והוא לא ידע אם לפתוח את החלון ואז להירטב מהגשם, או לסגור את החלון ולהיחנק מהעשן. אני, אם הייתי התינוק הזה, הייתי פותח חצי חלון, ואז הייתי חצי נרטב וחצי נחנק. הייתי נרטף פה בצד שמאל של הפנים, כי זה בישראל, נוהגים בצד שמאל של הכביש, אז נרטבים בצד שמאל. אם הייתי באנגליה, הייתי נרטב בצד ימין של הפנים, כי באנגליה הם נוהגים בצד ימין של הכביש. בטח הם מעבירים הילוכים עם יד שמאל, בגלל זה היד שמאל שלהם יותר חזקה, אז בטח הם גם מעוננים עם יד שמאל. אני צריך לברר את זה כשאני אסע לאנגליה. יש לי
עכשיו שלוש דברים ברשימה, מה לעשות באנגליה. אחד, לאכול דג וצ'יפס. שתיים, לשאול מקומיים אם הם מעוננים עם יד שמאל יותר מיד ימין. שלוש, לעונן אחרי אכילת דג וצ'יפס, כי אז יהיה לי מלא שמן בידיים. שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. הרבה זמן לא הייתי בדייט עם בחורה אמיתית. בחורה לא אמיתית זה לא נחשב, שאתה הולך ככה בקניון. נו מותק, נקנה מה? נקנה פיצה? הפיצה פה טעימה, חמודה. אולי נלך לסרט. שניים בבקשה. שניים אדוני? כן, שני כרטיסים. כרצונך. ביטחון? יש פה מישהו, לא משנה. החלק שאני הכי אוהב בדייט זה אחרי שאתה מסיע אותה הביתה ואתה אומר לה, טוב, נהניתי, היה כיף, נשיקת לילה טוב, להתראות, נדבר מחר, ואז היא יוצאת מהאוטו והולכת לבית שלה, ואז אתה נוסע, ואז מגיע החלק הכי כיף בדייט, שאתה מפליץ, כי אתה, כל הדייט אתה התאפקת לא להפליץ, נכון? כי זה מגעיל. אם אתה רוצה שיהיה דייט נוסף אחר כך, אתה אסור לך להפליץ בדייט. אז אתה מתאפק, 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 כל הבטן שלך פלוצים בפנים. פלוצים רבים ביניהם. אני הייתי קודם, מי אחרון? בלו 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 בלו, כל הבטן שלך ככה נפוחה. ואז אתה, אחרי שאתה מוריד אותה בבית, אתה נוסע כזה, ואז אתה כזה קצת מתרומם במושב של הזה, פותח את כל החלונות, נוסע מהר, בכוונה עושה סיבובים שייכנס אוויר, ואתה מתחיל.